ברור, אבל משהו בא להגיד, אתה יודע לעשות דברים מסוימים למשל, סתם דוגמה, אתה יודע באופן מקצועי, לא יודע ליצור, להשתמש במחשב, אבל בעבודה שלך אתה לא נוגע בכלל במחשב. אבל תספץ בזה, אוקיי. לא, לא, אם אתה תספץ בזה, אז אתה לא צריך, כי אתה כבר יודע את זה. לא, אם אתה לא יודע. אבל אתה לא עובד בזה. אני הבנתי את השאלה שלך. במקום הזה ביטחון עצמי, במקום אחד אני... אז למה אני בכלל צריך לשנות את זה? למה שאני אשנה? עוד יותר טוב. למה שאני לא אקבל את זה שאני... אתה יודע, בוא אני עכשיו אגלה לך משהו. אתה יודע מה התכונה שאחרי תקשיב? מה אמרתי לך? תעשה רשימה של כל הדברים, תתרכז. של כל הדברים שעוד לא תתרכז. תראה, תתהפך לך פתאום. אחר, תעשה רשימה של כל הדברים שעוד לא ביטאת, ותבדוק מה הכי קשה, מה הכי קשה לך, ותבטא אותו, נכון? אתה יודע מה הכי קשה? לא לשנות שום דבר. כי זה מה שאני צריך לעשות. אתה הבנת מה אמרתי? כן. אז זה הכי קשה, אז תשאר איפה שאתה. התכונה שהכי קשה, הדבר הכי קשה בעולם לעשות, זה כלום. לשתוק זה הכי קשה. לא לעשות כלום זה הכי קשה. זאת אומרת שאם אני אקבל בשלמות את זה שפה אני רואה מפחד, זה התכלית הסופית, זה הכל. אבל כשאתה תהיה בשלמות הזאת, אז אתה אינסטנקטיבית יכול להיות שיבוא לך לעבור עבודה. אבל זה כבר עבור מעצמו, לא כמו מלך, שיש לי את כל האפשרויות, אתה פועל מתוך מקום של אני לא רוצה לשנות כלום, ועכשיו מה שיוצא יוצא. אתה הבנת? הבנתי. מה הבנת? הבנתי את הדבר החדש שאמרנו. לא, זה אותו דבר, זה רק היה הקצנה שלו, זה אותו דבר, אם היית... כי באחד אתה אומר, אל תשנה כלום, ובאחד אתה אומר, תנסה לעבור על התכונות... זה אותו דבר, אבל מה אמרתי לך? לא שמת לב שזה אותו דבר. התכונה, הדבר הכי קשה בעולם לעשות זה לא לעשות שום דבר. הכי קשה בעולם זה לא לרצות, הכי קשה זה לא להיות. אבל דיברנו חצי שעה, זה שכן תעשה... לא! תבטא את היכולת שלך, אני טוען, תקשיב טוב, אני טוען, שאתה יכול לא לעשות כלום. וזה הדבר הכי קשה. עכשיו תעשה כלום. מה הבנת? אני, אז לא, תבין, אני בסך הכל הקצנתי את הדבר. קודם אמרתי לך, תבדוק את כל היכולות ותבטא אותם. עכשיו אני אומר לך, שאם אתה רוצה להקצין את זה, אז הדבר הכי קשה בעולם זה להיות מאושר בלי לשנות שום דבר. נכון או לא? ואם יהיה לך אותו, אתה לא צריך, ואם יהיה לך אותו, אתה לא צריך גם שום דבר. אתה חושב אותו דבר, כאילו, מה שעכשיו, מה שאני קודם אותו דבר. זה הקצן, נכון. אם היית בודק, מה, אתה, תבין, הדבר הכי קשה בעולם זה להיות שבע רצון המציאות בלי לשנות אותה. נכון, זה מה שאני רוצה להגיע. נכון, אז תעשה את מה שהכי, אז תבטא את היכולת הזאת. זאת אומרת, כשאתה בעבודה שלך, ונגיד קשה לך, תגיד לעצמך, אני פה כדי לבטא את היכולת שלי ליהנות מהמציאות איך שהיא. אז זה לא סתם אתה שם, אתה עכשיו, וזה הרבה יותר קשה מאשר ליהנות מדברים אחרים. זה מאוד קשה. אין יותר קשה מזה. למה אין יותר קשה מזה? הדבר הכי קשה זה לא לרצות. הדבר הכי קשה זה להיות מרוצה. למה זה הכי קשה? כי יש פה דבר היפוכו, כי אתה כאילו צריך, אתה כאילו צריך לא לרצות, או לא לעשות, או להיות, או להכיל. זה כאילו דבר היפוכו כזה, כאילו אתה אומר, טוב, בוא נראה איך אני עכשיו יכול לא לשנות, אבל אם אני רוצה, אז עוד פעם לשנות. אתה כאילו צריך איכשהו להעלים את הרצון שלך, אתה כאילו צריך, מה שאמרנו קודם, לסנכרן את הרצון שלך עם המציאות. זה הדבר הכי קשה בעולם. ואת זה נראה אותך עושה. לא, אוקיי, אז בוא נסכם, אז בוא, מה הבנת בשורה התחתונה? בוא ניקח את זה נגיד לעבודה שלי. נכון. אם אני רוצה, לא משנה אם אני אשאר, אם אני רוצה נגיד מחר, אני עובד נגיד, אז... קודם יש תכלית סופית, תמיד תלך לתכלית הסופית. אנחנו תמיד מתחילים מהסוף. תהליך סופי מתחיל, לא משנה מה קורה בסביבה. נכון. ולא לשנות בעצמי שום דבר. לא לשנות שום דבר פירושו, גם לא לשנות אם אתה רוצה לשנות, אל תשכח את זה. לא לשנות בעצמי שום דבר פירושו, שגם אם אני רוצה לשנות משהו, אני לא נלחם בזה, אני פשוט משנה את זה. אה, כן. אני לא רוצה לשנות שום דבר במציאות, ולכן אם אני מרגיש שאני רעב, אני אוכל. אני לא אומר, אני לא רוצה לשנות ולכן לא אוכל. אני לא משנה את זה שאני רוצה לאכול. כאילו, תרצה את זה שאתה לא רוצה. כאילו, פשוט, כאילו, תהיה לפני הרצון. כאילו, תן לזה לקרות פשוט. שאלתי בשום מאבק. כאילו, אם אתה חווה, אני רוצה, רוצה. אתה חווה, אני לא רוצה, זה גם טוב. אני רוצה לשנות, זה גם טוב. אוקיי, זה הכי קשה. אוקיי, אז בוא תמשיך. אז אמרנו עוד פעם, בוא נלך לתכלית הסופית. השאלה הייתה לגבי הקריירה, מה לבחור אם לעזוב או לא. אז אנחנו הולכים עכשיו, מה... אוקיי, בוא תנתח את זה. התכלית שלי להיות שלם עם עצמי, עם דברים הרעים שלי והטובים שלי.
וברצונות שלי, וללכת איתם, לא לשנות דברים לפי, לפי הסביבה או לפחד ממשהו. זה כמו שאני לא בגדול. אוקיי, ולכן, מה לגבי העבודה? אני אשאר שם, אני אשאר. לא, אבל למה? בוא תסביר את הלוגיקה, למה? מה הסיבה? למה שאני אשאר שם? כן. זה כי זה לא משנה, ועובד אחר אני אריש שם אותי בגלל. לא, אז למה להישאר שם? אני רוצה לאתגר את עצמי. אוקיי, כי זה מאתגר אותך יותר מאשר דברים אחרים. מפחיד אותי. כן, זה מפחיד אותי. מפחיד אותך? כן. למה מפחיד? אז מה אם זה מפחיד? זה מאתגר. אם זה לא מפחיד, זה לא מאתגר. אם זה מפחיד, סימן שזה מאתגר. אם זה לא מפחיד אותך, זה לא מאתגר. למה זה מפחיד, תסביר? כי אתה חושב, אולי לא תצליח לעמוד בזה, נכון? זה שאני אריש לה, זה... כן, ואתה חושב, אולי לא תצליח להכיל את זה, ולכן זה יותר קשה מכל הדברים בעולם. תאמין לי, לשתוק זה הדבר הכי קשה. אבל, כשאתה תצליח להגיע להשתוות מוחלטת, עכשיו תעשה מה שבא לך. כי זה כבר לא משנה כבר מה אתה עושה. באמת שקיבלת תשובה? עכשיו, עכשיו אני אתן לך גם טיפ, גם איך לשרוד בעבודה. אני צריך, אתה, אמרנו שתישאר, עכשיו בוא נראה איך, איך אתה נשאר שם, נכון? אני אתן לך טיפ, כאילו, אוקיי, עכשיו אתה רוצה לבטא את היכולת שלך להכיל. איך אתה יכול לבטא אותה? מאוד פשוט. אתה צריך, נגיד שאתה בעבודה, עכשיו משהו מבאס אותך, ואתה אומר, חבל שאני לא עובד שם, חבל שאני לא עובד שם, בסדר? נכון, בראש, אתה אומר, אבל שם היה לי יותר כיף, נכון? או, או לפחות לא היה לי את הגרוע שפה, נכון? עכשיו, תחשוב, אני אתן לך כאילו את הלוגיקה איך להתפתח מבחינה תודעתית בעבודה, בסדר? עכשיו תשאל את עצמך, אוקיי, אם הייתי שם, היה לי יותר טוב. אני חושב שהיה לי יותר טוב. למה אני חושב שהיה לי יותר טוב אם הייתי שם? כי שם, לדוגמה, הייתי מרגיש שאני יותר עושה. סתם, משהו. אוקיי? ואז תשאל את עצמך, ולמה, אם הייתי שם, הייתי מרגיש שאני יותר עושה, למה זה היה גורם לי להרגיש יותר טוב? כי ככה וככה. ובסוף תנסה לגלות מה בתוכך. כי תבין, כל האירועים שהיו קורים לך בעבודה שם הם רק טריגרים, הם רק דברים שמשנים דברים בתוכך. ואחרי שתבין מה משתנה בתוכך, עכשיו תנסה להשיג את אותו דבר בלי להיות שם. אתה הבנת מה אמרתי או שאני אסביר? אז אני אסביר עוד פעם. אתה עכשיו בעבודה עובד, ואתה מבואס, אתה אומר, למה אני עובד פה? אני יכול לעבוד שם. אליעד אמר לי, בוא נשאר פה וננסה ליהנות פה. אבל למה? אני יכול לעבוד שם, שם אני אהנה יותר. אתה תשאל את עצמך, למה אם אני אהיה שם אני אהנה יותר? תן דוגמה, תן דוגמה לעבודה שאם היית עובד... סתם, מישהו אני שונא אותו בעבודה ושם יש לי חבר שעובד, סתם. יפה, או לדוגמה, ואם הייתי עובד שם אז חבר שלי והיה לי כיף ופה אני, המניה כזה, אני לא סובל אותו וזה נכון? עכשיו תשאל את עצמך, למה כשאני עובד עם חבר שלי יותר טוב לי מאשר אם אני עובד עם המנובל הזה? למה? כי... ככה, אוקיי. ולמה? כי ככה, בסדר? תחקור, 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 בסוף תגלה, כי את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אבל למה? כאילו, תנסה להבין מה קורה בתוכך. כאילו, תנסה להביא את עצמך למצב שאתה תהנה בעבודה הזאת, בדיוק שאתה תצליח לחוות את האהבה שלך לחבר שם מול המנובל בעבודה אצלך כאן, אתה מבין? אתה בעצם מגדיל את היכולות הנפשיות שלך. כמה לי להתמודד עם כל הדברים האלה? מה אמרנו קודם? מה הלוזר אומר? עזוב, יאללה, מה שקל בוא נעשה. כי אתה מגדיל את היכולות שלך. אתה לא חייב. קודם כל, אתה לא חייב כלום. אנחנו אמרנו, בוא נבדוק מה הדבר הכי קשה. נכון? בהנחה שאתה רוצה הכי קשה, הכי אידיאלי, אופטימלי, לבטא את כל היכולות. אני טוען שלך יש יכולת להביא את עצמך למצב, לאהוב ולהנות מהדבר הכי רע בעולם, כאילו הוא היה הכי טוב בעולם. למה לי להתמודד ולהשקיע כל כך... אתה לא חייב, אני אמרתי שאתה... אני לא אמרתי שאתה חייב. אני מגלה לך שאתה יכול להנות בחיים יותר. כן, אבל זה כרוך בהמון המון השקעה ועבודה עצמית, אני שואל... נכון, נכון, כדי להרוויח כסף עובדים. לא, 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 יותר מזה, יותר, תקשיב. אתה אומר, אבל מה יצא לי מהאתגר הזה? עזוב, לא רוצה את האתגר, לא בא לי לאתגר. נגיד. אם יש, נגיד, לאדם מטרה, אני חושב שהוא צריך להיות מכוון מטרה. נכון. מה המטרה שלך? מכוון מטרה זה לא להתעסק ב... בלבזבז. כאילו אני אעבוד על עצמי ועכשיו אני אנסה ללכת למקומות... אתה שואל מה התכלית? מה זה ייתן לי שאני אבטא את היכולות שלי? אני שואל למה לי להתעסק בדבר שהוא לא מוביל אותי כל כך למטרה שלי. נכון, אתה צודק בשאלה. אז בוא נבדוק, מה המטרה שלך? ספציפית אתה מדבר אליי? כן, אתה. כאילו מה, עסקי... אתה בסוף תראה שאני צודק בכל מקרה, מה שבא לך, תן כל מטרה. נראה לי שהדבר... כמה שאתה טועה, אתה בעצם צודק כשאתה טועה. לא משנה. מה שבא לך. לא, אני אראה, הוא בסוף יגיד את מה שאני אומר.
אתה, אתה מתוך הפה שלך, תגיד מה שאני אומר. אתה בסוף תראה שאני צודק. בוא נניח שאותי... תן כל מטרה, זו כל מטרה שיש לך בחיים. מטרה... אושר באלף. אושר, זו המטרה הכי גדולה. בוא תגיד לי את המטרה הכי גבוהה שמניעה אותך תמיד. אני אומר לך, המטרה הכי גבוהה שלי, הייתי הכי הכי מסופק, אם הייתי מאושר לקום בבוקר. כרוך בזה גם ללכת... אם היית מאושר, מה אכפת לך? כן, אם הייתי מאושר. לקום בבוקר, לישון. לקריקר תהיה מאושר, אוקיי? בדיוק. עכשיו תסתכל, מה זה אושר? אתה אומר, אני רוצה להיות מאושר, מה זה אושר? אושר זה שאתה אוהב מה שאתה עושה. אוקיי. זה, רגע, זה אושר? אם נגיד מישהו, אתה נגיד רואה מולך פרח, ואתה נהנה ממנו. זה אושר, את אוהב את מה שאתה עושה? לא. את אוהב את מה שאתה רואה. נכון? זאת אומרת, אושר זה לא שאתה אוהב את מה שאתה עושה, אושר זה שאתה אוהב את מה שקורה. יכול להיות שמה שקורה זה מה שאתה עושה, יכול להיות שמה שקורה זה מה שאומרים לך, יכול להיות שמה שקורה, נכון? אושר זה כאשר אתה אוהב את המציאות, נכון? כן. אז מה התכלית שלך? להיות מאושר, לאהוב את המציאות בשלמות, נכון? כן. אבל אני מגלה לך, אתה לא חייב להאמין לי, אני מגלה לך שתדע, שלך יש אפשרות להיות מאושר 24 שעות ביממה, תמיד. אני יודע. שנייה. עכשיו, תדמיין את הדבר הכי טוב בעולם, דמיין אותו הכי טוב בעולם, בסדר? דמיינת. תכפיל אותו יותר, דמיין הכי טוב. דמיין שאתה לא יכול לדמיין כמה זה טוב, בסדר? עכשיו דמיין את הדבר הכי רע בעולם, הכי רע, רע, שאתה לא יכול לכמה יותר רע. עכשיו, אני מגלה לך משהו, אתה יכול להגיד שאני משוגע, אני מגלה לך משהו, תדע לך, שלפי הבנתי, אתה יכול להביא את עצמך למצב שבדבר הכי רע בעולם, אתה תהנה כאילו הכי טוב. זה למה אני שואל את עצמי, למה לי להתעסק עם כזה דבר? בשבילך יגרום לך ליהנות יותר. אל תתעסק, אתה אמרת שאתה כל מה שאתה עושה 24 שעות ביממה. מה, אבל הרי זה תהליך, כאילו, תראה, בסופו של דבר, כך... אל תתעסק בזה, אז במה אתה מתעסק? כך אותי, זרוק אותי עכשיו, לא יודע מה, בזימבבואה, תגיד לי, תתחיל להקים בית, תתחיל לבנות, תמצא לך איזה מישהו וזה. אם כאילו, אין לי מה לעשות בחיים, אז אני איך לעשות את זה? אני אמצא שם איזה נערה על מתכן, נקים איזה בית מבוץ, ועשר שנים אחרי זה נבנה בית מקש. לא, ובסוף תמות ושימו עליך בוץ מלמעלה. כן, ווואלה, נגיד נהנים מהאחר בסבבה, כאילו. נו, אז אני מגלה לך, תקשיב. אבל אני שואל, למה להתעסק עם כזה דבר? מאוד פשוט. בוא נניח שאתה לא צריך להתעסק בזה, בסדר? אז מה תעשה? אני אומר, יש מטרה. מה המטרה? אני עכשיו אפעיל את כל המשאבים שאני יכול להפעיל כדי להגיע דוך לשם. נכון, מה המטרה? להיות מאושר. יפה. מה אני אומר? שאתה חלק, ואתה מוכן לעזוב את הכיוון הזה. שום פנים ואופן. לך לכיוון לשם ותנסה להיות מאושר שם. תענה בשבילי, נו. תענה. מה שאתה רוצה, מה שהוא אומר בעצם, זה חלק מהמשאבים שאתה צריך להפעיל. אחרת לא תגיע לזה בחיים. לא משנה מה תעשה, זה המשאבים, זה הכלים. לא הבנתי. אני אומר משהו פשוט, אתה רוצה להיות מאושר הכי הרבה בעולם, נכון? כולם. אני אומר לך, תדע לך, בתוכך יש בגב מאחור הכפתור. תנסה לנשק את המרפק שלך, אתה יכול? לא. אני אומר לך, מגלה לך, אם אתה צריך לנשק אותו, אתה תמיד תהיה מאושר. עכשיו תתחיל להתאמן. זה הכל, זה כל מה שאמרתי. אני אומר לך, תקשיב, יש דרך קיצור. כל מה שקורה לך בחיים, אתה יכול לגלות שיש בתוכך טריק מסוים כזה, כפתור שאלתר בתוכך, שכשאתה עושה משהו, אתה חושב על משהו, אתה משהו מסתם מתחבר אליו, אתה תמיד מאושר. מה? אז זה להיות לוזר. לוזר ומאושר. למה לבזבז משאבים? אם אני בתכלית הסופית, מה אכפת לי? מה, המטרה זה לסבול? כי אני כרגע במצב ש... מה המטרה שלך? עזוב, אני בסך הכל מנסה לקדם אותך למטרה שלך. אתה לא מקדם אותי למטרה שלי. אתה לא יודע איך, בוא נבדוק. מה המטרה שלך? שמה עוד הפעם, אני יש לי כיוון לדוגמה שהוא? שהוא מלפניי, אתה אומר לי... שמה הוא? להיות איזושהי מטרה, לא חשוב. לדוגמה, להיות, לא יודע מה. לא, מה? תן. מאושר או עבודה כך וכך? לא, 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 עבודה כך וכך זה לא המטרה הסופית. העבודה כך וכך זה כדי להיות מאושר. אוקיי, אז בסדר. מה המטרה הסופית? האושר, האושר. נראה לי שאצל כולם זה האושר. נכון, עכשיו אתה 24 שעות ביממה, עובד בלהיות מאושר, נכון? כן. יש משהו שאתה עושה שהמטרה שלו זה לא להיות מאושר? לא. כאילו, כל מה שאתה עושה, אתה מדבר, צועק על מישהו בכביש, נגיד מישהו חותך אותך ואתה צועק עליו. נניח, אתה לא צועק, אתה בסדר. נגיד מישהו, אתה צועק על מישהו, למה? כי זה גורם לך להיות מאושר. לא, בא לי עכשיו לצעוק עליו, לקלל אותו, לא רק זה? למה לא? לא אתה, השני שצועק עליך, למה הוא צועק עליך? הוא רוצה להיות מאושר. בוא נגיד ש-90% מהפעולות שאתה עושה, זה באמת... מה אתה עושה? איזה פעולה אחת בחיים אתה בוחר לעשות אותה, לא בשביל מטרת אושר? יש פעולות שהם... מה, לשתות? לא, לא, אבל יש נגיד פעולות שאתה לא שולט בהן. אז אתה לא בוחר, אמרתי בוחר. הדם שלך זורם בגוף לא כדי להיות מאושר, אתה לא עושה את זה, נכון? לא, מה שאתה עושה... כל היום אתה מנסה להביא את עצמך למצב של כמה שיותר סביבות רצון למציאות. נכון. אז אני מגלה לך עוד פעם, שיש בתוכך, יש לך דרך לעקוף את כל התהליך הזה.
כמו כביש עוקף כזה, אוקיי? קום לנסוע, נגיד שעכשיו, תכף דוגמה, אתה עכשיו רוצה...